הייתי בקבע, שנתיים אהבתי את הצבא, ובשבילי הצבא היה הכל, כמו שהספורט הוא בשבילי. אתה לוחם או... כן, הייתי בשריון, אחרי זה חתמתי קבע בשטחים, וזהו. וסך הכל אני מצאתי עם הספורט, הגעתי להרבה דברים. הרבה שאלות, הגעתי לספורט, לא הייתי מאמין שאני אהיה יום אחד בחוץ לארץ, אבל הספקתי כבר לטוס ל-90 טיסות כבר, אין לי מקום בדרכון, החלפתי כבר 3 דרכונים, ואיך אומרים שהיד עוד נטויה. הספקנו בין 41, ורק חזרתי אתמול ב-11 בלילה. כיסא מוכר במשרד הפנים, הערבית שלך איתך. אבל כולם מכירים אותי במטוס, הטייסים, הגאלות מכירים אותי, במשטרת הגבולות מכירים אותי. קיצור, מכירים אותי אפילו בחו"ל. יאללה. אפילו התיירים מכירים אותי ומחכים לי. באותו תאריך שאני בא בכל תאריך 31 לשביעי. אני רוצה לספר משהו. אבא שלי